ג'רמי סחרוף מצטרף אלינו, שלום. שלום, בוקר טוב. שגריר ישראל בגרמניה, ואתמול מפרסם כתבנו איתמר אייכנר, שגם אתה נדבקת בנגיף, אז נשאל כמובן גם אותך קודם כל, איך אתה מרגיש הבוקר הזה? תודה לאל, אני מרגיש בסדר, אני בבית, ואין לי בינתיים שום תסמינים מחמירים, אז אני מקווה שאני אעבור את זה בשלום. מתי בעצם אתה מבין שנדבקת? ביום שישי הודיעו לי שנפגשתי 10 ימים לפני כן עם חבר בונדסטאג, והוא נדבק בקורונה, אז מיד נכנסתי לבידוד וביקשתי לבדק. אני ואשתי, אני קיבלנו את התוצאות אתמול, ותודה לאל אשתי בסדר, אני אבל נדבקתי, וגם הסגן שלי, גם אהרון שגיא גם נדבק מהווירוס. אגב, ננצל את זה שאתה איתנו, עוד לפני שאנחנו ממשיכים קצת לשגרירות ישראל בגרמניה ומה קורה שם, לשאול אותך על איך מתמודדים עם זה בגרמניה, עם סיפור הקורונה. אחד האתגרים הכי קשים לנו כדיפלומטים בחזית המדינית היא גם כן להיות מאוד קשובה למה שמתרחש בישראל בהנחיות מישראל. ואני חושב שהצעדים שישראל נקטה בשבועות האחרונים היו הרבה יותר מחמירים וזהירים לעומת המצב בגרמניה שהיה יותר פחות מחמיר, בוא נגיד ככה. בשבוע וחצי האחרון המצב הולך ונהיה יותר חמור בגרמניה. אני חושב שאנחנו מתקרבים לכ-10,000 חולים. ולכן אני חושב שהקושי הכי גדול היה לסנכרן בין התפיסה הישראלית, בוא נגיד כך, לבין התפיסה הגרמנית. כאשר בראש ראשונה רצינו לעשות כמה שאפשר כדי להגן על בריאות השליחים ובני משפחותיהם. איך בעצם אתם דואגים לבריאות השליחים? מניחה שהשגרירות נסגרה, עוברת תהליך כן. של חיתוי. כן, זה מה שבעצם מתרחש. אנחנו השקענו הרבה מאוד, זה דבר מאוד מתסכל. אני והסגן שלי השקענו הרבה מאוד שעות בשבועות האחרונים בהתארגנות והערכות, ובסוף עם כל הדברים שעשינו וכל הזהירות, גם באותה פגישה שפגשתי, אני לא לחצתי ידיים וישבתי יותר משני מטר מהבן אדם, וכנראה כמה שאתה זהיר, אתה עלול להיחשף לנגיף הזה. יש לך איזשהו מסר להעביר עכשיו שאתה חווית על בשרך, ואני מרגישה שכן יש לך מה לומר? תראי, יש לי כמה דברים לומר. א', אני חושב שזה נורא חשוב שאנשים שיבינו בחזית המדינית, כמו שאני קורא לזה, דיפלומטים ישראלים נמצאים בפני משבר לא פחות חמור בחול מאשר בארץ, ואפילו אולי יותר. והם נחשפים לסכנה יותר משמעותית, הם רחוקים מהבית, מהמשפחה, מההורים, מילדים, וזה כבר לא דבר טריוויאלי. מצד שני, אנחנו עובדים מסביב לשעון כדי להתקן את הארץ, כדי להיות בקשר, כדי לטפל גם בהמשך בנושאים שוטפים. אני רק רוצה שאנשים יבינו, זה, לפעמים בארץ חושבים שהדיפלומטים בחול עוסקים במסיבת קוקטייל אחד גדולה, וזה לפעמים הרבה יותר, ולרוב הזמן זה הרבה יותר מאתגר, והאתגר הרבה יותר מורכב וקשה, ואני חושב שמן הראוי שהציבור ידע זאת. כן, טוב, ג'רמי, אני בטוחה שדווקא הציבור הישראלי מבין שאתם נמצאים בחזית שלנו, וזה כבר מזמן לא ענייני קוקטיילים. נקווה שתמשיך להרגיש טוב. אגב, מה התסמין שלך? מה התסמינים? אני בינתיים, תודה לאל, אין לי תסמינים מיוחדים. אין לי כרגע חום, וממשיכים לעבוד מהבית, למען האמת, באימיילים ושיחות. הרבה מאוד אנשים התקשרו, גם מהממשל הגרמני וחברים, גם מהארץ וגם אנשי ציבור מהארץ כדי לעודד את רוחי, ואני מאוד מעריך זאת. אוקיי, ג'רמי סחרוף, תמשיך להרגיש טוב כמה שאפשר, נקווה שאתה תצא מזה מהר, תודה רבה. תודה רבה.